בית ספר בסיס לאומנות מציג שיחות על אומנות ישראלית. כותב ומגיש יאיר גרבוז. המודרניזם בכלל והציור המופשט בפרט נקטו גישה פנאטית. באותה עת ביקשו האומנויות השונות לחדד את השוני שביניהן למען הדגשת הייחוד של כל אחת מהן. אפשר לומר בהשאלה שהמופשט למשל היה התנועה לשחרור הציור מעולן ומשליטתן של אומנויות אחרות, ולכן הוא היה טוטלי, בדלני ואפילו טהרני. הוא התנהל כמו תנועת שחרור לאמור, קודם אבנה לי בית משלי, ואחר כך, אחרי תקופת בידול ועצמאות, אפתח אותו לאורחים. היו אמנים ויוצרים שלא יכלו להשתתף במערכה הזו, בגלל שיצירתם הייתה כזו המערבת תחומים וחוצה גבולות או דיסציפלינות. וגם משום שיצירתם נתפסה כאיורית, ספרותית, סיפורית, הומוריסטית, ממשיכת מסורות מוקדמות ומערבת ביניהם, ואוי לשומע, אפילו בעלת שורשים יהודים. דווקא השינויים שחלו בשנות ה-70 באמצעות האומנות המושגית, והמשכם באומנות הרב-תרבותית והפוסט-מודרניסטית, אפשרו לקהל ולאמנים להיפתח מחדש למרכיבים הללו. שני אמנים שונים זה מזה יכולים לייצג את הנושא היטב. הראשון הוא הצייר והתפאורן יוסל ברגנר, והשני המאייר והסופר דני קרמן. יוסל ברגנר הותקף או הודר בעבר מכמה כיוונים. הציור שלו נחשב פיגורטיבי, כשזה לא היה מקובל, הציור שלו היה פעמים רבות בעל אופי סוריאליסטי, וזה היה מאוד לא אפשרי בארצנו הסגפנית והעניינית, והכי קשה, הציור שלו היה בעל צליל וצבע יהודיים, שנעו באופן ייחודי ליוסל ברגנר בין קפקה לשגל. דומני שלא אגזים אם אומר ששאלת היהודיות הייתה ממש טאבו במודרניזם הישראלי. אבל ממבט על זו בורות לא נסבלת, שהרי היהדות ותיקה ועמוקה מישראליות. זה כמעט כמו השוני בין רומן של עגנון לבין מי שזכה בתחרות הסיפור הקצר בארץ. ברגנר יושב טוב על האבולוציה ויונק מן העבר. זה מובן כתמריץ לשינוי ולשכלול האומנות העכשווית. הוא מציע לנו גם גשר אל העבר ובו בזמן חיבור אל המחוזות הזנוחים של החלום והדמיון. צריך לומר, לא מדובר באמן שמנותק מתקופתו ולא בנוסטלגיה אנקרוניסטית, אלא בנסיעה בכביש הישן והארוך יותר. לא במקרה נוצר קשר סימביוטי בין המחזאי ניסים אלוני לבין יוסל ברגנר. קשר של הרחקת עדות ומבט פנטסטי מן הצד על מציאות חיינו. באותם אופנים אפשר גם לראות את הקשר החברי והרוחני שלו עם המספר, המנגן על נימי צחוק ועצב, ניגונים וירטואוזיים, הסופר יוסל בירסטיין. מי שרואה ציור ויודע איך להתחבר אל מריחות המכחול ולקרוא בהם כמו שקוראים פרטיטורה, ומי שמתחבר אל תנועת הרישום כמו אל מפת דרכים, ימצא הנאה מרובה בסיפורים המצוירים של יוסל ברגנר. מי שיביט ביורה ויאלץ להגיד שההבחנה בינם לבין רישומים היא מדומה. יוסל ברגנר נולד בווינה בשנת 1920. הוא בנו של המשורר היידי מלך רביץ'. הוא זכה בפרס ישראל בשנת 1980. בשנת 2000 עצרה קרמלה רובין תערוכה רטרוספקטיבית שלו במוזיאון תל אביב. דני קרמן מגדיר את עצמו כמאייר, ואין סיבה וטעם להציע לו הגדרות אחרות. האיורים שלו במיטבם גורמים לחוויות כמו אלה הנגרמות מאומנות פלסטית. יש לו יכולת אפיון שאין לה אח ורע, ואיוריו ניזונים מעולמות מגוונים לרבות ואולי בעיקר אומנות פלסטית. הוא מקיים דיאלוג הרפתקני עם מונח הרישום. לא במקרה הוא חבר קרוב של יוסל ברגנר. אמנם ביצירתם הם שונים מאוד זה מזה, סגנונית, אבל יש דמיון רב במודל, בגיוון התרבותי ובחלק מהמקורות, ובעצם קיומם של המקורות, הלא מובן מאליו. מקורות עשירים ומגוונים. כבר מזמן צריך היה למצוא כינוי עכשווי למי שנוהגים לחנות בשם איש רנסנס. אך מכיוון שאין לרשותנו ביטוי כזה, יש להסתפק בקביעה שקרמן הוא כמו איש רנסנס רב פעלים. הוא איש יודע ספר, אוהב ספר, הוא מחבר ספרי מסעות והדרכה למבוגרים ולילדים, הוא מחדש ומאיר ספרים קלאסיים, וסטיריקן, ומורה, ומרצה, ואת כל אלה הוא לא עושה לסירוגין, אלא הם קיימים ונחלו.
ונשזרים יחדיו בכל מעשה ומעשה שלו, והחוט המחבר הוא ההומור, שהוא אחת מהתחפושות של הצער ואחד המסמנים של העומק, ומשם נובעים גם המבט האנושי, האמפתיה, חוסר הנפיחות והיחסים המתעתיים שכל קרובים לליבי, בין מילה לבין צורה, בין דיבור לבין קו, בין קריאה לבין מבט. אין ספק שדני קרמן חושש מסגנון, ממניירה ומסטגנציה באשר היא. אפילו בתוך הסקציה של האיורים הוא רחוק מאחידות ונזהר מאוד מלשכפל את עצמו. כושר ההמצאה שלו מופרה באמצעות טקסט ובעזרת חופש והיעדר הגנות. כבר הזכרתי לא מעט יוצרים בשיחתי זו, המוקדשת לברגנר ולקרמן. אבל עליי להוסיף בחדווה גם את הספר הקלאסי החייל העמית שווייק של ירוסלב השק, כמו גם צ'אפק והרבל ועוד הומוריסטנים צ'כים גדולים, ואת הצייר הצ'כי לדה שייר את שווייק. כל אלה משפיעים ונמצאים ביצירתו של קרמן. קרמן הוא מומחה גדול בהומור אנגלי, ובמאפיין הבולט של ההומור הזה, הנונסנס. וגם בעניין היהודי כישוריו חשובים ומהותיים, ומביטים מההווה החילוני והספקני אל המקומות והזמנים שהייתה בהם אמונה, ובעיקר מיטיבים לראות ולספר את הרגעים שבהם האמונה כשלה, ועימה התמוטטו ונפרצו עוד אמונות ודעות מוצקות וסמכויות. בצד כל אלה, ואולי אפילו מעל כל אלה, הוא ישראלי מאוד ואחד מהטובים שבמספרי המקום שלנו באמצעות האמרה המפורסמת, נאמנים פצעי אוהב. דני קרמן נולד בשנת 1940 בקרקור, בשנת 59 הוא סיים את לימודיו בבצלל. הוא לימד דיור בבצלל בירושלים ומכללת ויצו חיפה. הציג את ציוריו בתערוכות יחיד רבות והשתתף בתערוכות קבוצתיות בארץ ובחול. הוא היה ממקימי ומעורכי המוסף הסטירי דבר אחר. משנות ה-60 עיצב את האדליאדות של פורים בתל אביב, עייר כ-450 ספרים, עייר מבחר מסיפורי ובדיחות דרויאנוב, כתב את ספר הבדיחות האדום ומספר ספרי הדרכה ללונדון וסביבתה. בשנת 2009 זכה בתואר יקיר פסטיבל לקומיקס ואנימציה וקריקטורה, זכה בעיתור אנדרסן לספרות ילדים, פרס גוטמן לאיור, פרס סוקולוב לעיתונות, ושלוש פעמים פרסי שבח מטעם מוזיאון ישראל, ובשנת 2015 זכה בפרס מפעל חיים מטעם משרד התרבות והספורט. גם קרמן וגם ברגנר מבינים שלעשות ציור ולספר סיפור יכולות להיות מלאכות מתאחדות ולא אסורות זו לזו. פעם הם היו במיעוט, היום אלה חיבורים מאוד נפוצים. האזנתם לפודקאסט הבסיס, פודקאסט האומנות של בית ספר בסיס לאומנות ורדיו תל אביב.